על אנשים, רגש ועסקים, עם גלעד ארד ואורחים, כל חמישי בין 9-10. בוקר טוב לכולם, בוקר יום חמישי, יש לנו היום תוכנית מיוחדת ליום השואה. בדרך כלל התוכנית שלי מדברת על, גם על עסקים וגם על אנשים וגם על רגשות, וגם היום עם ההתייחסות המיוחדת ליום השואה, יש לי אורחת מיוחדת היום באולפן, דוקטור עירית אלון, שתכף אנחנו נצלול לסיפור המאוד מיוחד שלך, ואיך בעצם החיבור שאנחנו עושים בין יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ולחיים שלנו פה היום, ואיך זה משפיע. שוב, בוקר טוב עירית, שלום, ברוכה הבאה. יום מיוחד, קצת מורכב, אבל בואי נתחיל טיפה מהצגה עצמית. אנחנו גילוי נאות, אנחנו מכירים כבר כמה שנים, ואני עוקב אחרייך הרבה, ואני מוצא שהסיפור שלך הוא סיפור של צמיחה מאוד מאוד מיוחד. אז בואי שנייה תציגי את עצמך. איפה את היום, מה את עושה? אז כיף להיות איתך, גלעד, כאן. באמת זכות גדולה, במיוחד ביום המיוחד הזה, שבאמת מייצג, גם הצגת את הדברים בפוסט ובפרסום בצורה כל כך מדויקת ומרגשת. אותי זה רגש איך שאתה קלעת מול ונגעת בנקודות העמוקות. ואכן זה באמת תהליך מאוד עמוק של צמיחה. אני עוסקת בטיפול בקול ולא בכדי. אני באתי מעולם המוזיקה, במשך שנים רבות עסקתי בעולם המוזיקה בכל דרך אפשרית, ומצאתי שלמרות היכולת שלי, פיתוח קול, מקהלות, עניינים ושירה, הקול שלי נעלם. אני הרגשתי שמדי פעם אני מאבד את הקול שלי, וחיפשתי, חקרתי את הנושא. ובשורה התחתונה הגעתי לנושא של תרפיה בקול, ופיתחתי את שיטת הקול המרפא, שהיא בעצם עוסקת בריפוי של קול בהיבט הרגשי, חסימות קוליות, רגשיות, וגם עם חיבור לתודעה קולית אל הנושא של הרוח והנשמה. כי אני מחוברת על העולם היהודי ולמקורות שלו, ולכן גם זה מה שמוביל אותי. וכמו שאמרת, התהליך של צמיחה, אז עם השנים קילפתי שכבות, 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 עד שהגעתי לנקודה שאתה הצגת כל כך יפה, ובאמת רק בשנים האחרונות התחלתי לדבר על זה. ולמעשה בשנתיים האחרונות, אחרי שבאמת השתתפתי בתוכנית לדור שני ליוצאי שואה, סיפור בהמשכים עם שי, עם נטע שי זילברמן ודבורה פישמן, תוכנית ממש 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 מרגשת, שפתחה לי צוהר לדבר את עצמי, את האפשרות לתת הכל. אז בואי תשניה, תעשי לנו את החיבור. כן. ותתחילי, מאיפה בעצם הסיפור הזה מתחיל? הסיפור שלי, בעצם היום אני יכולה לומר שמתחיל מהבית, כולנו הרי מתחילים בסופו של דבר. אז ממש, כן. תתחילי מההורים. מההורים, כן. לשואה. אז האמת היא שאימא שלי יוצאת שואה. אבא שלי לא, אבא שלי בנה בא מגרמניה, אבל הם עזבו את גרמניה תרום השואה. אימא שלי הייתה בשואה ילדה הצעירה, ולמעשה הבית היה עטוף בסיפור שלה, בסיפור שהיום אני מספרת אותו גם בזיכרון בסלון, זה סיפור שגם גיליתי אותו בתוכנית הזאת, שהשתתפתי בה, זה באמת סיפור של נסיכה בארמון. בעצם אני הרגשתי שכל חיי הייתי למעשה נושאת כליה של נסיכה מאוד גדולה, מאוד מיוחדת. של אימא. של אימא. וזה ירד לי בככה בצורה מופלאה, הגילוי הזה, כי היא באמת אישה מאוד אצילית, מאוד מיוחדת, מאוד, אבל יש לזה כמה, את המחירים של זה, מקום של להיות בשבילה, להיות עבורה, להיות לטפח וגם לשמח וגם להגשים חלומות שלה, שהם בסופו של דבר גם ציעו לי וקידמו אותי. מה שהיה שתוק ולא דובר, הגיע וחדר גם למרחבים שלנו. הכוונה שלך, הדברים שהיא עברה במסע שלה, כן. עם ההורים שלה, מגרמניה, נכון. אחרי המלחמה, בארץ? גם במהלך המלחמה, בוודאי. אוקיי. גם לפני, גם בתוך, אני באמת עשיתי איתך מחקר מאוד מאוד משמעותי, ראיינתי אותה במשך שנה וחצי, שבוע אחרי שבוע, כדי באמת לחפור ולגלות את השורשים, מאיפה הכל התחיל, גם מהבית הראשוני, עוד לפני שפרצה השואה, ואז כל המסע שליווה אותם במהלך השואה, וההגעה לארץ וכל מה שקרה כאן בארץ, עד הנישואים שלה עם אבי, ואיך היא גידלה אותנו על רקע כל המקומות האלה,
שהיא בחרה או לא בחרה, וגם בעצם התפקודיות שלה הייתה מאוד מאוד גבוהה, כמו שרוב האנשים האלה היו. הנושא של השמעה, ביטוי, רגשות, הקשבה, תקשורת, זה משהו שלא היה. לא היה. לא היה לה, לא היה לה זה בכלל מקום. זה לא היה. זאת אומרת, היא עלתה לארץ עם ההורים שלה. זאת אומרת, התקשורת גם לא הייתה מול הסבא וסבתא שלך? תקשורת הייתה מאוד, מאוד... על הנושא הזה. על הנושא הזה כמעט לא דובר. על נושא של השואה לא דובר. כמעט הייתה שם בושה, היה פחד. מה היה? היום בדיעבד, את יודעת להגיד? אני חושבת שהיה שם משהו בתקשורת, אני מספרת את זה בהרצאה שלי, בזיכרון בסלון מאוד, זה גם, זה עלה בתוכנית, משהו כל כך מרגש, שבסיטואציה שהיא הייתה שם בשואה, הם הגיעו לעיר הודוס, למחנה הריכוז בעיר הודוס, שהיה אז בשליטת האיטלקים, והילדים שם נאספו על ידי הקהילה היהודית, ואומצו על ידי לבתים של הקהילה היהודית, כדי לחסוך להם את הרעה ואת הצמה ואת הדלות ואת הקור הנועה, והמחלות, לחסוך מהם ולשלוח אותם לבתים מוגנים. והיא זכתה והגיעה לבית מאוד מאוד מיוחד, שמאוד רצו לאמץ אותה אפילו. זה היה בית שהיה נראה כמו ארמון, ואני מתארת את זה בהרצאה, וזה ממש, ממש, כמו באגדות. היא הגיעה למשפחה ממש ממש אצילית, מיוחדת, ועטפו אותה מכל כיוון, בגדים, תכשיטים, בובות, צעצועים, אוכל מכל... והיא פשוט, ונסעה בקרקרה עם סוסים, עם הבעל הבית, שהיה איש מכובד בקהילה היהודית, עוד לפני שהנאצים פרצו לשם, ומה שקרה, כשהיא חזרה למחנה, על קרקרה עם בגדים מפוארים, כשהיא כבר מדושנת ושבעה אחרי כמה חודשים שהיא הייתה שם, היא מגיעה למשפחה, היא כמו נטע זר, היא כמו אדם, נוצרה שם תודעת נפרדות ושוני, והם ראו בה נסיכה, בעצם שם התקבעה תודעה, תודעה של נסיכה שונה, נפרדת, וכשהיא הצטרפה חזרה למשפחה, כשהם המשיכו במסע למחנה הבא, אז שם כבר היא הרגישה את הריחוק, בעולם כבר לא יכלה להיות כמו. להתחבר לך. כן, כי היא הייתה תמיד שונה, היא הייתה אצילית עם גינונים אציליים, ואז הריחוק הזה שנטבע בה, למעשה זה מה שגרם גם לריחוק הרגשי, לא לדבר על הרגשות, לא להביע. אני לדעתי, הנושא של תקשורת ורגשות, אתם יודע, זה דבר שמתפתח בעשרות השנים האחרונות, בתקשורת גם בין הורים, התקשורת לא הייתה שם כנראה, מלכתחילה לא הייתה תקשורת רגשית. זה לא היה דבר שהיה מדובר בתקופה הזאת בכלל, דיברו על דברים מאוד ענייניים, להרגיש, לדבר על רגשות, לא היה בכלל אישו בכלל, מי מתייחס לרגשות בכלל. לאורך כל הדרך ממש מרגישים, כשראיינתי אותה גם ראיתי את העובדה שהתנקרו ולא ראו ולא הקשיבו, והיא חוותה באמת מצוקה מאוד גדולה. והיא הביאה את זה איתה, היא הביאה את זה איתה, לבית שלי, לבית שלנו. לא היה מקום לעולם הרגשי, אז לא היה מקום לביטוי. מה שזכיתי זה לכלי נגינה. והביטוי שלי היה בכלי נגינה ובציור, שם אני התבטאת. וזה כן היה מאופשר כאילו בבית? כן, וגם בתנאים מסוימים, כי יכולתי לנגן קלאסי ולנגן דברים מאוד יפים, ודברים שרוצים להישמע בסלון, וכשרציתי לנגן לאלתר באמת את הרגשות, הייתי צריכה להמצוא את הזמן שהיא לא הייתה בבית. וואו. כן, זה היה מקום שלא עושים כשאימא נמצאת. זה לא, כי זה קשקושים. ואת גם שרת. ואני שרתי, כן. שרתי, פחות שרתי, יותר שרתי לעצמי. האמת היא שיותר הלתרתי בקול, זה מעניין שעשיתי את זה גם אז. אבי למשל היה מחזן, אבל הוא לא היה חזן מקצועי, הוא היה בעל תפילה מה שנקרא, הוא היה זייפן גדול, משהו ממש חריג, הוא היה זייפן גדול, מאוד אהב לשיר, אבל זייפן, אז תמיד ביקש ממני שאני נגן לו את הפיוטים, כדי שהוא ידייק, ותמיד אני הקשבתי בתפילה, ואני אומרת, וואלה, הוא חרג לגמרי מהסולם, הגיע לסולם אחר, אבל איך שהוא תמיד מצא את מקומו, בסולם אחר, במקום אחר, ואנשים היו מתרגשים ממנו, ואמרתי, הבן אדם הזה יודע לקחת את הקול שלו, למחוזות של הנשמה, ולרגש אנשים, כאילו לא חשוב אם הוא לא מדייק. שם בעצם, בהספט שלו, באמת דיברתי על הנושא של, בעצם הוא לימד אותי פעם ראשונה, מה זה קול שהוא, מה זה זיוף? זיוף מה? לא מדויק לפי התווים, אבל הוא מדויק לנשמה? אז הבאת לנו הקלטה שלך, בשיר תפילה, נכון? כן. אלוהי הנשמה.
אלוהי נשמה שנתת בי זה בתפילת שחר, בתפילו, בברכות השחר, זה אחת התפילות שממש ריגשו אותי, יום אחד הלכתי לי, עשיתי התבודדות, מה שנקרא, אני לא יודעת מה אתה יודע, ההתבודדות זה פשוט ללכת ולדבר עם, עם הקדוש ברוך הוא, ולספר לו על, עליי, על הרגשות, ופתאום עלתה לי, עלה לי הניגון, ואמרתי לעצמי, אני יודעת שאני מאלתרת ושוכחת, אז מיד שמתי את הפלאפון, והקלטתי, איזה מזל שיש לנו היום את המכשירים האלה שעומדים. אז כן, אלוהי נשמה שנתת בי טהוריי, הנשמה שלנו טהורה מיסודה, והיא זקוקה לאור ולטוב ולהרבות את האור והטוב, כי זה מה שמחיה אותנו, כי היא בעצם נותנת לנו חיים. אז בואי נשמע את השיר. אוקיי, בשמחה. וזה, אגב, אני שרה את זה, זאת אומרת, זה לא מזמרת מקצועית. מזייפת כמו אבא, לא, אני לא מזייפת, אבל אני לא מקצועית, לא מזמרת. בסדר, יופי. תתמי אלוהי נשמה טהורני אתה בראתה אתה יצרת אתה נפחת בי ואתה משמה בלתי ואתה עתיד לגלל ממני ולהחזיר אהבי לעתיד לבוא ולהחזיר אהבי לעתיד לבוא כל זמן שהנשמה בקרבי כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני מודה אני לפניך אדוני אלוהי מודה אני מודה אני לפניך אלוהי ואלוהי אבותיי ריבון כל המעשים אדון כל הנשמות ריבון כל המעשים אדון כל הנשמות אלוהי נשמות תהוריי מקסים מקסים מרגש מרגש אתה יודע מה מרגש אותי שאתה הועלת להביא את זה כאן לבמה, כי אתה יודע, זה לא מובן מאליו מבחינתי. קודם כל תודה. היום המקום שאני בא, ואני דיברתי על זה בשתי תוכניות הראשונות שלי פה, שהסברתי למה אני בעצם יושב פה בעולם, למה אני יושב מול הקהל, זה לבוא ולהגיד, אני מבין היום את החיבור שיש, אם אנחנו לא מטפלים ברגע שלנו, דברים משתבשים. לגמרי. ולכן המטרה שלי זה להביא, הנה הדוגמה שלך, שהיה השתקה של הסיפורים, לא דיברו על רגש, זה לא היה נוכח בשיח, זה יוצא לא טוב אחר כך, בכל מיני מקומות. לגמרי. וזה אחד מהמסרים שלי בתוכנית הזאת, בואו, יש רגש, חייבים להתייחס אליו, והמקום שלך זה מתוך הדוגמה, והשימוש שלך בכל, כדי להביע רגש, אז... זה חלק מהשליחות שלי. אז אני רוצה להרחיב את מה שאתה אומר. קודם כל, נפלא ומרגש אותי שאתה בתור גבר, ואני מציין את העובדה שאתה גבר, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב וחדש בעולם שלנו, שגברים מחברים רגשות לעסקים, לאנשים, שזה משהו שבעיניי הוא וואו, גדול מאוד ושפוע לך, באמת. כי אני ממש מאמינה שזה הדרך היום. שנתחבר אל העולם הפנימי, אל העולם הרגשי, אל העולם הנשי כביכול, אבל הוא ממש חלק מאוד מהותי מההתפתחות שלנו, והיציאה שלנו גם לעולם העסקים, או לעולם של לעמוד מול קהלים, מאוד מאוד חשוב שנפגוש את עצמנו
תחילה, מאחר ואני גם יודעת על עצמי שלפני שיצאתי לעולם ופתחתי ופרצתי ועשיתי והקמתי קורסים וממש פיתחתי שיטה ולימדתי קורסים והכשרתי מטפלים והכל ובום פתאום קרסתי. כי בעצם הרבה מאוד דברים, אמנם נגעתי בהם, אבל היו הרבה מאוד דברים שעוד לא נגעתי בהם, והנה הגעתי בשנים האחרונות לגעת גם בעולם של המקום הראשוני הזה, שהוא היה פרה קדושה, העולם של השואה, אמא, זה פרה קדושה, לא נוגעים בזה. כי אתה יודע, זה מסר כזה, שגם זיכרון בסלון, עוטפים את זה בעטיפה מאוד מאוד ככה מהודקת, לדבר על הדור הראשון בצורה מאוד מסוימת, והדור השני שבאמת ספג בדרך, פחות מדובר פחות זה. אני כן מכניסה את הנושא הזה, אבל בוא נאמר שפחות יש לו מקום. עכשיו אני כן אומר כמו שאמרת, הרגשות לא מדוברים, שלא ניתן להם ביטוי, אבל אולי אפילו אני לא מודעת לזה שאני לא יודעת, שאני לא מרגישה. אני לא מודעת לזה, אני לא יודעת מה אני מרגישה, אני לא יודעת שקוראים לזה רגש. שזה מה שהיה בתחילת הדרך שלי. אני לא ידעתי, שואלים אותי מה את מרגישה, אני אומרת, מה אני אמורה להרגיש ומה אני אמורה להגיד. איך לתאר את זה? אם לא לימדו אותנו, אז אני לא מבינים. אין לי קשר למקום הזה. עכשיו, אני שומעת את זה מהרבה אנשים שאומרים לי להגיד. עכשיו, בטיפולים מדוברים, בטיפולים שמתומללים, מדברים אותם, הרבה פעמים אין מילים. ואנשים, מי שמטפל, אני חושבת שאחד הדברים המאוד חשובים שאני גם מעבירה מסרים, שלא תמיד יש מילים. ומה עושים כשאין מילים? איך אני אמשיך לטפל בבן אדם שאין לו מילים? אני לא יכולה להמשיך לטפל, הוא לא אומר לי מה הוא מרגיש. ואחד הדברים הנפלאים בעיניי, וזה אני חושבת שאנחנו לוקחים את זה לכיוון הזה היום, שיש את התקשורת הלא מילולית, והמקום הזה של הכל נותן אפשרות לתת ביטוי למשהו שהוא לא מדובר, שאין לי עדיין מילים. כשאני פותחת ומשחררת מבפנים את המקומות החסומים, את הרגשות שלא, שאני לא יודעת לקרוא להם בשם, אבל אני מתחילה להרגיש משהו שקורה לי, ואני מתחילה להרגיש בגוף כל מיני תופעות, אז אני יכולה להתחיל לפרוץ את הקול הזה קודם כל, ולשחרר משם המועקה, לשחרר משם הרגש חסום, לשחרר משם איזו תחושה של כאב אור, ומשם לפרוץ דרך, והמילים לאט לאט מגיעות, וזה מה שקרה לי עם אמא שלי כשכתב כתבתי את הספר, כשראיינתי, לא היה לה מילים, היא כתבה לי רשימת מקולת, בשנה זו וזו עברנו את זה, בשנה זו וזו אמרתי לה, אמא, זה היסטוריה, זה אפשר לפתוח את האינטרנט, אני לא צריכה אותך בשביל זה, אני רוצה רגשות, היא לא ידעה להגיד לי כלום. זה הייתה ממש משימה, מלאכת מחשבת, איך לעזור לה, כי בעצם רציתי לעזור לה להביא את הקול שלה, ולתת לה את ההזדמנות להביא עדות גם לבני הדור השני, לילדים. גם לשחרר את הדברים שהיו עצורים בה. לגמרי. ואז באמת היא פגשה עולם רגשי, ויצאו ממנה דברים. יצאו ממנה כל הרצונות והחלומות שגנזה. זה הספר שכתבתי, הטוב מנצח, ספר ש... כתבתי, הסופרת היא אמא שלי, כדי שיהיה לה באמת לכבודה, חשוב היה לכבד אותה. אז מעבר לסיפור הטכני, אני אקרא לזה, של העלייה שלהם לארץ והמחנה ריכוז, יש בו גם את הדברים שהיא, את התובנות שהיא הבינה? לגמרי. לגמרי. מה שהיה חשוב לי בספר הזה, זה לא להביא רשימת מקולת וביוגרפיה, אלא באמת להביא את כל העולם הרגשי שהיה שם בדרך. את החוויה שלה גם כילדה, גם מול ההורים, גם מקומות שהושתקו, רצונות שנחנקו, חלומות שנגנזו, שהיא שכחה אותם והתעוררו לחיים כשהתחלתי לדבר אותם, ואז עלו המון המון, המון בכי, המון דמעות, המון כאב, זה באמת הייתה דילמה מאוד גדולה אם בכלל לעשות את זה, אם זה טוב מבחינה רגשית או לא, אם מבחינה נפשית, אם זה לא יערער אותה, ואני טענתי מאחר שאני מאמינה בזה, שלהפך, בוא נשחרר את הרעל הזה החוצה, בוא נשחרר וניתן לו מילים, ניתן לו קול, ואז ייפתח משהו חדש, ובאמת כל כך הרבה תובנות ירדו לה. בהרצאה שאני פתחתי, שאני עברתי בעקבות הספר, אני גם עלו לה תובנות, אני סיפרתי לה את התובנות שהיו לי בעקבות, שנלמדו תוך כדי, והיא אמרה לי, וואו, עכשיו אני מבינה כל כך הרבה דברים, אני לא ידעתי שזה מה שהרגשתי. זה תחושת הקלה זה נותן, כשאתה מאפשר... זה ממש תחושת ריפוי ושחרור מקומות חסומים, זה כל כך חשוב, כי אני יודעת איך זה חסם לי את הדרך להצלחה. החסימה הזאת שאת מדברת, אנחנו כבעלי מקצוע קוראים לזה חסימה. לגמרי. אבל כשאנחנו מדברים עם המתאמן או עם אמא שלנו, אז היא אומרת, שכחתי. נכון. זה לא שכחתי, זה התת מודע אומר, היה רע, אז וי, אל תגיעי בזה.
לא כדאי לגעת בזה. לא כדאי לגעת בזה. לא, בשביל מה לדבר על זה? נכון. בשביל מה? למה לדבר על דברים שהיו? די, בוא נתקדם. אנחנו שומרים את זה באיזה מגירה אפלה, והיא רוצה להתפוצץ המגירה הזאת, ואז כשאנחנו מאפשרים להוציא את הכל, ולדבר על הרגשות, אז מרגישים הקלה. כאילו הקיבוץ הזה פתאום נפתח. אני רוצה גם לציין שיש גם תופעות פיזיולוגיות שמזכירות לנו ששכחנו או הדחקנו או לא דיברנו. אז אם יש לנו תופעות פיזיולוגיות, הגב כואב, הבטן כואבת, כאב הראש, מיגרנות, כל מיני תופעות אחרות, אפילו מחלות יותר מתקדמות, זה בעצם סיפורים של הנפש שלא דוברה והושתקה. והגוף רוצה להוציא את זה. והגוף מוציא את זה בדרך המחוכמת שלו, כי הוא מאוד חכם הגוף שלנו, הוא לא שוכח. אוקיי? אנחנו יכולים לשכוח, אבל הוא לא שוכח. אז אם אנחנו באמת קשובים לעצמנו ולגוף ולנפש, אז אנחנו באמת יכולים להתקדם הרבה הרבה יותר, כי אמנם זה לפגוש מקומות מאוד לא נעימים, זה ככה לדשדש במקומות אפלים, לא נעים, באמת לא נעים, אפילו כואב ממש, לא כיף. אבל ברגע שאנחנו מאפשרים לזה להיות, זה פשוט קסם, כי פתאום הגוף אומר תודה, והקול אומר תודה, הוא פותח לנו שערים, אני אומרת שאפילו הקול שלנו נעשה צלול יותר, אני רואה את זה לאנשים שבאו עם צרידות, עם גמגום, עם קשיי נשימה, עם כל מיני, ובאמת פתאום משהו נפתח, והם יכולים לעמוד ולדבר, ומקום יותר חופשי ופתוח, ומלא חיים. ממש ככה, אני לא בהקשר של השני, אבל רואה את זה במקרים אצלי, באמת שהגוף צועק, ממש. אם אנחנו לא מנהלים את הרגשות שלנו ומוצאים את זה החוצה, הגוף יוציא את זה, נכון. אבל בדרך שלא, ואז זה לא מנוהל, ואז זה הקפות האלה שאנחנו חוטפים מדי פעם. אתה יודע, הרבה פעמים כשקורה לי, כשאני בהרצאות, או מול אנשים, אני קורא שגם אצלי, אני עוברת כל מיני, כולנו עוברים, ואני גם כל הזמן עובדת עם הרגשות שלי, זה אף פעם לא נגמר. העבודה לא נגמרת. אף פעם לא נגמר, ואנחנו כל פעם מקלפים שכיבה, והשכבה הזאת של השואה, זו שכבה שרק בשנתיים האחרונות אני מורידה, אני מתחילה להיפגש איתה, כי אני מרגישה שמותר לי להשמיע את קולי, כשזה לא היה מותר לדבר על הנושא הזה, כי זה ממש לא נוגעים באמא ה... התהורה, הנסיכה, המושלמת, כאילו, זה מקום שלא נוגעים, כי מה הם אשמים, הם עברו כאלה דברים, אבל כן, הם עברו דברים, ואנחנו מוכרים את זה, ואנחנו גם מכבדים את זה, והכל ביחד עם זה, צריך לזכור שלנו גם יש מה לומר, ואנחנו עברנו בדרך המון דברים. אז בדרך קורים דברים שפתאום הקול שלי גם, רועד, צרוד, אני אומרת, רגע, זה בסדר, את גם בן אדם, הרי את לא מושלמת, אמנם את מעבירה, אני מלמדת מה שאני לומדת כל הזמן, ככה אני מציגה את זה, אני לא נטולת תפקיד לעצמי. אז הבאת לנו עוד הקלטה של שיר קולי שמה, אבל יש מאחוריו איזשהו סיפור, זה כן. נולד איכשהו, בואי תספרי לנו. כן, אוי, זה שיר שאני כל כך מתרגשת כל פעם לשמוע אותו מחדש, זה שיר של תלמידות מדהימות שלי, שליוו תוכנית שאני, תוכנית לפרוץ בקולי אל במת החיים, שהייתה עד הקורונה, היא פעלה בצורה מאוד מאוד חיה ונושמת, והם ליוו את התוכנית, אחת מהתלמידות, את הסיסטנטית. מה זה מאות התוכנית? התוכנית של לפרוץ בקולי היא בעצם תוכנית שמאפשרת לאנשים לפתוח את הקול שלהם, לשחרר אותו, ובסופו של דבר להביא מוצר, מוצר של שיר שמגבש את הסיפור שלי, את המקום הפנימי שלי שפרץ בתוך התהליך הזה, וקרו דברים מדהימים, מדהימים, אנשים שלא דיברו על דברים, פתאום דיברו, כי אני לא מבטרת, אני מאוד מאוד ככה חודרת עמוק, ויצא שיר, או יצא איזושהי הרצאה קטנה, או יצא איזושהי אמירה מול הקהל, ואחת הבנות שליוותה את התוכנית, הייתה מוזיקאית, ומטבעה היא גם מלחינה באופן אוטומטי, ותלמידה אחרת היא הנחתה חלק מהתוכנית, ודיברה על הנושא של השירה, על השיר, על כתיבת השיר, היא משוררת. ואני אגיד את השם שלה, סמדר. נוסיף אחרי זה את השם שלה. וואי, סליחה שברח לי השם. בסדר. אני מתרגשת, אז כנראה זה. בכל אופן, סמדר מדהימה, היא כתבה את המילים, וביקשת ממנה כשהיא מגיעה, היא גם ביוזמתה הביאה, אמרתי, בואי תביא איזה שיר לתוכנית. האמת היא שזה היה גם ביוזמתה, היא אמרה לי שכבר הכינה את הדברים, והיא הביאה שיר מדהים, פשוט מדהים במילים,
ואחרי ששמענו את השיר שלה, את השיר הכתוב, ביקשתי מהתלמידה השנייה, עינת סגל, שתלחין אותו. אז היא אמרה לי, תקשיבי, אני צריכה השראה, זה לוקח זמן, מה? אז אמרתי לה, יש לך השראה, יש לך זמן, יומיים להשראה, בלילה תתקשרי לה, הכל יהיה בסדר. ב-12 בלילה אני מקבלת וואטסאפ עם ניגון של השיר. וואו, זה היה פשוט מרגש, ואז בעצם הבאנו את זה, וזה הפך להיות ההמנון של התוכנית. הגיעה הקורונה, היה איזה סגר, נגמר הסגר, לקחתי אותם לאולפן, אמרתי, עכשיו אנחנו מקליטים את השיר ביחד, ושרנו כולנו ביחד באולפן, ליוויתי את ההפקה של הדבר הזה, אבל באמת המעבד היה עבודה מדהימה, חשבנו לעשות מזה כולולום, הקורונה לא אפשרה לנו, אבל הנה, אז יש לנו הזדמנות להשמיע את הקול, קולי שמע, מיועד לכל מי שבאמת זקוק להשמיע את קולו. קולי, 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 קולי שמע, קולי שמע, הקול שהושתק, הקול שנחנק, הוסתר על ידי, היום אני כאן, והוא כבר איתן, הנה אני נוכחת במלואי, משחררת אותו לחופשי, קוראת בקול, קוראת בקול, שרה את ליבי, הקול שהושתק, הקול שנחנק, הוסתר על ידי, נעלם, נעלם. היום אני כאן, והוא כבר איתן, הנה אני נוכחת, משחררת אותו לחופשי, קוראת בקול, קוראת בקול, שרה את ליבי.
וואו, שיר מקסים. נזכרת בהפסקה מה השם של הכותבת? כן, וואי, סליחה, אני ממש מתנצלת, אני אוהבת אותה כל כך. סמדר שראל, סליחה, ממש. וואי, זה פשוט בלאק-אוט פתאום. מותר לנו, מותר הכל. יש לי בזמן, כן, יום השואה. אז הבנו בעצם, עירית, שיש, אנחנו רואים את החיבור בין הביטוי של הרגשות שלנו לקול בקוף שלנו. הקול שלנו, אני למשל, שאני פה ברדיו, אני מרצה, אני מעביר סדנאות, הקול שלי הוא כלי עבודה שלי. נכון. ולכן מאוד חשוב לי לתחזק אותו. אז אם את בעצם אומרת שיש חיבור בין הרגשות שיש בתוכי לבין איך הקול שלי יוצא החוצה, אז זה לא רק אצלי, בעצם זה גם יכול להיות במערכות יחסים, עם הבת הזוג שלי, עם הילדים, או במקום העבודה, ובכלל, אז תעשי לי את החיבור הזה עכשיו, בבקשה. אז קודם כל אני רוצה לומר לך, הנה הקול שלי, זה חלק מההתרגשות. אני לא אמרתי, הנושא הזה של השימוש בקול כדבר מיטבי, אנחנו יודעים ומכירים אותו מעולם של פיתוח קול, איך להשתמש בקול, להשתלט עליו. הרבה פעמים אנשים באים אליי ואומרים לי, אני רוצה שתלמדי אותי להשתלט על הקול שלי, כדי שאני אוכל לתת הרצאה, כדי שאני אוכל להנחות סדנה, כדי שאני אוכל לעמוד מול קהל, או כדי שאני אוכל לדבר איך שאני מבקש לדבר. אז אני אומרת, קודם כל שליטה, זה לא הכתובת אצלי. אני לא עסוקה בלשלוט על, כי אני לא מאמינה בזה. כי עובדה, זה לא עבד לי. אז איך אני אאמין במשהו שלא עבד לי, ואני יודעת כמו שלא עובד לאחרים. הוא עובד באופן זמני, הוא יכול לעבוד, ואפשר ללמוד טכניקות, ואפשר ללמוד באמת דברים מופלאים. לא מתווכחת עם המומחים, כשהמטרות הן מאוד מאוד ספציפיות. המקום שלי הוא לחבר את האדם אל השורש שלו, אל שורש הנשמה שלו, ואל שורש הלב שלו, אל הרגשות שלו, כי אני מאמינה שמשם הכל יוצא ממקום עמוק, שורשי, בטוח, נוכח, ושם הוא כבר לא יצטרך אותי בהמשך, כשהוא ידע איך להשתמש בזה בצורה מיטבית, כי יפתח לו שער אל מקום פנימי עמוק, וכך הוא יוכל גם להיות מחובר לעולם הרגשי שלו, כשהוא מדבר עם הילד שלו, כשהוא מדבר עם בן הזוג שלו, שהיא מדברת עם בן הזוג שלה, משהו שם יהיה הרבה יותר אמיתי, וגם אם אני צריכה לצרוח על משהו, אם אני צריכה לכעוס, אני צריכה להוציא זעם, אני צריכה להוציא רגשות, אני לא חייבת להוציא את זה על בן הזוג שלי או על הילדים שלי, אני יכולה פשוט ללכת החוצה, ליער, לאוטו, לשחרר את האנרגיה שכלואה שם, להשמיע את הקול שלה, לשחרר אותה מהמערכת, ואז לבוא ולדבר בצורה עניינית, ועשיתי את זה הרבה מאוד בסדנאות עם זוגות, עם הורים שכולים שהיו באמת במצבים מאוד קשים, קרו דברים מדהימים. אבל זה לא רק עם זה, אני עבדתי עם מרצים, אני עובדת עם מרצים, אני עובדת עם אנשי עסקים, ואני עובדת עם אנשים שבאמת, גם עורכי דין אגב, הגיעו אליי, וזה מדהים, כי כשאתה מתחיל, הם מתחילים להתחבר למקומות האלה, גם בבית המשפט הם לא צריכים לצרוח, והם לא צריכים להוציא את העצבים, הם פשוט מדברים בצורה אחרת. הם גם לא צריכים להביא את הדרך המיוחדת הזאת, שהם חושבים שזאת, זה הקול שלי, אני תוקפנית, כי זה הקול שלי, מה אני אעשה? אני לא תוקפנית, אבל הקול שלי הוא תקיף, אז מה אני אעשה? זה לא נכון, זה מה שאני יודעת שזה הקול שלי, אבל זה לא ממש כל מה שיש. וכשלומדים ומגלים את האזורים האחרים של הקול, מקומות שנמצאים באזורים של הבטן, של השרעפת, של הראש, של הרגליים, של הגב, כל כך הרבה אזורים יש לנו של קול שאנחנו לא יודעים בכלל, אנחנו משתמשים באחוז מאוד קטן של הקול שלנו. כשאנחנו מרחיבים את המנעד הקולי, מתרחב מנעד היכולת, הנגישות אל הרגשות, והרבה מאוד איכויות נפתחות לנו בתקשורת שלנו, ואני מתארת את זה כמו כלי נגינה, אנחנו הופכים להיות מכלי נגינה קטן כמו אורגנית, אני לימדתי אורגניות פעם, אז הם היו ממש כמה, 10 צלילים, 12 צלילים, מאוד מצומצם, כמה אפשר, כמה צלילים, כמה יצירות כבר אפשר לנגן בדבר כזה. אבל כשמרחיבים את הכלי, ויש לנו כלי כמו פסנתר, שיש לו מגוון עצום של כלידים, אז אני יכולה לאלתר, לנגן, לקשקש הרבה יותר מנגינות, וכל ניגון של דיבור יישמע הרבה יותר מותאם. זה מדהים, כי אני גם אני רואה את זה במתאמנות שבאות אליי, שלפעמים באים עם תופעות פיזיות, כאבים, מיגרנות, דברים כאלה, ואז זה ביטוי של הגוף,
ואז כשאנחנו עושים עבודה רגשית, פתאום דברים משתחררים. אז בעצם מה שאת אומרת לי, זה שאם יש, אם אני מרגיש שיש לי איזושהי בעיה עם הכל, נגיד אני מצטרד, או אני צועק, אז אם המשמעות היא שיש איזשהו ביטוי רגשי פה, אם אני צועק, יכול להיות שאני מרגיש רגשית באיזושהי מצוקה, או בלחץ, או באיזשהו איום, אז זה בא לידי ביטוי בתור, בכל רם, או בכל תקיף. ואז אם אני, מה שאני מבין ממך, אם אני עושה את העבודה הרגשית שלי, אז זה גם משפיע על איך אני מדבר. הקול שלי ממש משתנה. הכל משתנה, אבל אני גם צריכה להיות, להכיר את הצדדים הנוספים שלי שאני לא מודעת אליהם. כי אם אני אומרת, אתה אומר שהוא בא, הוא תוקפני, ואתה מניח שהוא בעצם מחזיק בבטן שלו משהו. עכשיו, הוא לא יודע את זה הרבה פעמים. הוא לא יודע. יודע את זה, הבן אדם לא יודע. הבן אדם לא יודע הרבה פעמים, הוא לא מודע לזה, ולכן אני, הערוץ שלי זה הכל, הוא, הפתח שלי להגיע אל הנפש, אל הנשמה ואל הגוף של האדם. זה הדלת שממנה אני יוצא, זה השער אל הביטוי של האדם. אבל הוא לוקח אותי לאזורים שלנו, אתה לוקח את זה דרך המילים ודרך הכלים שלך, אני לוקח את זה דרך שער הכל והביטוי, כי אני גם מביאה את הנושא של השירה, כי זה הצד האחר של המוח שמביא לנו עוד איכויות שעוזרות לנו גם לצאת מהמיינד שלנו, וממש עוקף לנו את המערכת, וההיכרות עם מרכיבי הקול שיש בנו, זה בעצם עבודה שהיא מחברת אותנו לאזורים רבים מאוד של קולות בתוכנו. אז כמובן, את הדברים האלה אנחנו עושים בכל מיני מסגרות. אתה רוצה לשאול אותי עוד משהו? שאלו בצ'אט בהפסקה, איפה אפשר לרכוש את הספר, אז את אמרת לי שבאתר שלך... אפשר לפנות אליי, אפשר לפנות אליי, במחיר סמלי, אני היום, אני בשמחה, אתמול זה נקרא לאיזה ספרייה, שממש ביקשו להכניס את זה לספרייה, מאוד שמחתי, 20 שקל, זהו, אני ככה סמלי רק בשביל שיהיה לאנשים את החוויה הזאת, ואת ההזדמנות להכיר את הנושא, ואת אימא שלי שהיא אישה מדהימה. יפה, אז תודי לה גם בשמנו על ההנצחה הזאת, כי אני באמת חושב שזה חשוב. מאוד. במיוחד התובנות שנולדות מתוך ההבנות של מה היה שמה והשתיקה שלי, והיום פתאום דברים עולים, אז זה מסמך זה עיקרון מאוד חשוב. זה מסמך שיש לו גם המשך, ואני את ההמשך כותבת עכשיו, וכותבת... שבהמשך יש גם את הסיפור שלך. הספר שלי, כן, הספר שלי, עוד אותו, נסתיים את העריכה שלו, וואלה, נקבע בקרוב. וואלה, מחסים, וואי, זה מרגש. ממש מרגש, כן. יפה, אז אני רק אגיד שבפוסט של השידור, אז יש גם קישור לדף פייסבוק שלך, וגם קישור לאתר שלך, ואנחנו מזמינים מי שרוצה לפנות אלייך, אמרת לי, גם פרטני? אני עובדת פרטני, אני עובדת גם, זאת אומרת, אני עובדת פרטני בנושא של אנשים שזקוקים לכלים איך לעמוד מול קהל ולדבר מול קהל, אבל במעשה זה משהו עמוק יותר, עמוק מאוד, אבל העבודה שלי, כן, פרטני וסדנאות שאני נותנת, קורסים להכשרת מטפלים בשיטה, וגם הרצאות שאני ממש ממש אשמח, הרצאות וסדנאות בארגונים, במוסדות, במקומות שאני יכולה להעביר את זה לקהל יותר רחב, שיכול להעביר הלאה את המסרים האלה לקהלים נוספים, זה תמיד מה ששמח אותי, וייתן לי הרגשה שהשליחות הזאת מעדדת למרחקים. אנחנו פה כולנו בשביל השליחות. ממש כולנו. יפה. אז היום התוכנית שלנו מעט קצרה יותר, בגלל שעוד מעט תהיה צפירה, אז אנחנו נעשה איזושהי סגירה קטנה, ולפני שאני סוגר, יש לי פינה קטנה בסוף התוכנית, ערכת קלפים שאני הפקתי עם מסרים, ואני מזמין אותך לשלוף איזשהו קלף, שיהיה לנו מסר לשבוע הקרוב. אוקיי. תשלפי קלף אקראי, ונראה מה המסר שעולה לנו היום. אני ככה... הנה, אקראי לגמרי. מה המסר? רגע, זה שניים או אחד? לא, זה אחד. אוקיי. תראי, היקום, כמה הוא מסונכן. כשדברים משתנים בתוכנו, דברים משתנים גם בחוץ. וואו. מדויק, יותר מדויק. כשדברים משתנים בתוכנו, דברים משתנים גם בחוץ. מסר מעולה לשבוע הקרוב. ממש, אמן. שבוע הבא, יום חמישי, השעה הקבועה שלי היא שעה של, זה יום העצמאות, אז זה לא יהיה שידור. השידור שלי מוקדם ליום רביעי בשעה 2. תהיה פה אורחת מאוד מיוחדת, חן הילה דורון, שתספר את הסיפור שלה מזווית על השכול
מזווית מעט שונה, וגם שם אנחנו נראה איך מתוך הכאב, מתוך האובדן, איך אפשר לצמוח, מה האתגרים ואיך אפשר לצמוח משם. זהו, אני מבקש מכולם, התוכנית הזאת, כמו שאני תמיד אומר, היא מערכת יחסים. אני מזמין אתכם לשתף את הפוסט הזה, אני מזמין אתכם להגיב. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב בתגובות, אתם יכולים לפנות אליי אישית, לפנות לעירית, ואנחנו נשמח לענות, ואני מזמין אתכם שבוע הבא להיפגש. יש לנו לסיום התוכנית את את השיר של שושיה. כן. שושיה ברידותן, וואי, אני ממש אשמח שאנחנו נספיק עוד להשמיע אותו. שושיה ברידותן נפטרה לפני שנה, ואני ממש שמחה שהסכמת להעלות את השיר שלה. זה שיר מופלא, אל נרפן עלה. זה שיר שמדבר על ריפוי הגוף, הנפש והנשמה. אישה מיוחדת במינה, שהכרתי אותה ואני שנים ליוויתי אותה, ואנחנו היינו חברות מאוד טובות. השיר הזה ממש ריפוי שעשה שירות מאוד מאוד טוב, גם בסדנאות, גם בבתי חולים שעבדתי איתי. ממליצה להקשיב, לשמוע ולהתרפא ולהשמיע את כולכם. הלאה, עוד ועוד. תודה לכם. תודה רבה. שהייתם, שהזנתם. היה מקסים.